אנחנו מתחילים את המפגש היום, מפגש מאוד מאוד עשיר, שבעצם הוא מורכב מפסיפס של שני דיונים, של כיוונים במוזיקה עכשווית, אחרי כן דיון של קומפוזיטורים, אחרי כן דיון שקשור לקהילה ומוזיקה וחינוך שיעסוק בדימונה, ובסופו מוזיקה שהכוחות שיביאו אותה הם כוחות של מוזיקה שיביאו אותה נשים, ונראה בה, עוד נראה את האלמנטים המיוחדים שבה בהמשך. אז לפנינו יום ארוך, התחלנו בחור של רבע שעה, אבל נעמוד בלוח הזמנים ונגמור את הסימפוזיון הראשון הזה בכל זאת ברבע לארבע, כדי לא לפגוע בשאר סדר היום. הפאנל הזה יערך בצורה כזאת, הנה אני רואה גם את המלחינה ציפי פליישר נכנסת לעולם, וככה שיש לנו מועט המחלת המרובה וגם הקהל הווירטואלי שבבית. הפאנל שיערך עכשיו, כל אחד יציג בערך 10 דקות פלוס מינוס טיעון, ראייה, פרספקטיבה. פרופסור אדווין שרוסי, מסיבות של השביתה הנמשכת, נאלץ כרגע ללמד והצטרף אלינו בהמשך הדיון. אני מזמינה את פרופסור איתן אביצור מהמחלקה למוזיקה באוניברסיטת בר אילן. פרופסור אביצור הוא מלחין ומנצח, הוא עוסק בפולקלור מוזיקלי יהודי. הוא גם יוצר וגם חוקר, כתב יצירות רבות שמבוססות על חומרים מהמוזיקה היהודית, גם עיבודים לתפילות ופיוטים, וגם יצירות סימפוניות ואורטוריות. המחקרים שלו משקפים כיוון של בחינה של המוזיקה בהקשרים תרבותיים, ואני מזמינה אותו לפתוח את הדיון. צהריים טובים לכל הציבור הגדול שכאן, האיכותי, כמו שאמרה היושב ראש, יושבת הראש. אני קיבלתי מנדט פה בעצם לתת כמה דברי פתיחה שהם לא בדיוק, לא נקרא לזכירה היסטורית, אבל מתוך אוריינטציה היסטורית של המפגש, טוב, המוזיקה העכשווית בישראל בעיקר כמובן, ומתוך התמקדות על המפגש של האומן הישראלי או המלחין הישראלי עם הפיוט או עם עולם, הייתי אפילו אומר בהרחבה יותר, עולם המסורת המוזיקלית היהודית על כל גווניה ועל כל דורותיה. אני אנסה לשלב בדבריי כמה דוגמאות מאוד אופייניות שהן דוגמאות מאוד מאלפות כדי לראות עד כמה הדברים האלה הם משקפים את ההתגבשות החברתית בישראל בכללה ולא רק ההתגבשות האומנותית. הייתי מתחיל אולי מנקודה רחוקה מאוד, כן? משנות ה-80 של המאה ה-19, שבעצם אז קמה אותה בהדרגה, כן, לא ביום אחד, קמה אותה חבורה שקרה לעצמה יותר מאוחר בתחילת שנות המאה ה-20, החברה הפטרסבורגית למוזיקה יהודית. הם, ומתוכם צמח גם אותה דמות של יואל אנגל, שהוא הוגדר בהרבה מאוד על ידי הרבה מאוד מהמוסיקולוגים שעסקו בנושא הזה כאבי המוזיקה הישראלית. אבל בעצם מי הוא אבי המוזיקה הישראלית? זה המלחין הרוסי רימסקי קורסקוב. משום שאילו הוא לא היה מדריך את אותה חבורה צעירה דאז, יואל אנגל, מיכאל גנסין, סמינסקי, אחרון, כל אלה, אם הוא לא היה מדריך אותם, שהאוצר של המנגינות והאוצר, המקור להשראה הכי טוב שלהם נמצא אצלם בבית מתחת לתנור, כנראה שהם לא היו גם מגיעים לזה. שהאידאל של כל אותם מלחינים צעירים שצמחו במזרח אירופה היה להגיע למוסקבה כדי להשתלב בתרבות הרוסית, ושם הם פגשו את שני המורים, ולדימיר סטאסוב וניקולאי רימסקי קוסקוב, שאמרו להם, חבר'ה, תחזרו הביתה, תחפשו את המוזיקה שם. וככה התחילה ההכוונה של מלחינים ישראליים לאוצר הזה, ומכאן הדברים התפתחו באופן די טבעי, משום שבעצם זאת הייתה האווירה העולמית, כן? מאז שנות ה-30 של המאה ה-19, שפתאום מלחינים, בעיקר במזרח אירופה, גילו וגם כן את האוצרות המוזיקליים שנמצאים בפולקלור, כל אחד במקומו,
זה התחיל עם צ'ייקובסקי ועוד לפניו גלינקה, ואחרי זה בבוהמיה דבוז'ק וסמטנה וכולי וכולי. אבל לקראת המאה ה-20 חלה איזושהי תפנית שאני לא רוצה כרגע להרחיב את הדיבור עליה, שחיפשו יותר ויותר את הדבר האותנטי. ולכן במאה ה-13, ב-1913-14 ותום אחר ב-1916 היו חוקרים יהודיים שהברון גינצבורג מפטרסבורג מימן את פעולתם, והם נסעו בעיירות של התחום מושב וחיפשו את הסממנים של הפולקלור כדי להפוך מזה אחרי זה יצירות אומנותיות, ומתוך זה צמח גם כן אחד המחזות המפורסמים ביותר, הדיבוק, שהוא בעצם תוצר מובהק של התהליך הזה, של התהליך החיפוש הזה. אבל גם מוזיקה צמחה מזה, וכך הגיעו כל קבוצת המלחינים הזאת אל המלוס החסידי, שאנחנו קוראים למלוס חסידי, זה לא בדיוק חסידי, זה היה, בואו נקרא לזה מזרח אירופי. מכאן והלאה, כמובן, הגל הזה שטף את כל אירופה. אני אזכיר רק את אחד החוקרים החשובים בתחום הזה, ישראל צבי אדלסון, שהוא היה הראשון שעשה את פעולת האיסוף של לחנים יהודיים מכל מסורות ישראל, הוא עשה את זה פה בארץ ואחרי זה המשיך באירופה. הוא עשה את זה בעצם באותן שנים שברטוק וקודאי עשו את אותה פעולה בפולקלור המגיארי והבלקני, הגיעו גם כדעת למחוזות אחרים. זאת אומרת, זה היה מין טרנד בינלאומי. עכשיו, המאה ה-20 היא הייתה מלאת תהפוכות. אנשים הגיעו ארצה, כן? יואל אנגל הגיע ארצה וחיפש את דרכו כאן. לא היה לו קשה, כבר המלוס החסידי היה בעצמותיו, ואת השנים המעטות שהוא היה בארץ, אז הוא הצליח למצוא את דרכו יפה. אבל בשנות ה-20 וה-30, כשהתחילה הגאות האנטישמית באירופה, ובמיוחד כמובן בשנות ה-30, שאז באו גלים גלים של מהגרים עולים לארץ, והם ניסו בכל צורה להשתלב ב מרחב החברתי כאן, גם המוזיקאים וגם האומנים למיניהם ניסו למצוא את דרכם האומנותית כאן מתוך אותה אידיאולוגיה, כן? מדוע? לא ניכנס כרגע לפרטים, כן? אבל הטרנד היה לחפש את הביטוי המזרח תיכוני הטהור בתוך הפולקלור ולהביא אותו אל במת הקונצרטים בצורה כזאת שהיא תהיה זמינה, אבל יחד עם זה גם משקפת את הפולקלור, את היסודות המוזיקליים של התרבות בארץ ישראל. ומתוך החיפוש הזה נוצרו כמה דוגמאות מאוד מאלפות. אני רוצה להשמיע לכם פה קטע מתוך יצירה שכתב פאול בן חיים, אמנם הרבה יותר מאוחר בשנות ה-60, ב-57 נדמה לי הוא כתב את זה, 1957, שהיא נקראת נעים זמירות ישראל. ופה אתם רואים דוגמה למלחין יליד גרמניה, שהוא היה תוצר מובהק של תרבות מרכז אירופה, הוא היה גם מלחין, גם מנצח, וכל השירים הראשונים שלו הם ספוגים בתרבות האירופית, והוא מגיע ארצה ופתאום מוצא את עצמו בודד, כמו צ'רניחובסקי שהוא תלש את שערותיו שהיו לו, והוא לא הרגיש את זה, כן? אבל תלש את שערותיו כשהוא שמע שבארץ האקצנט שהשתרש זה אקצנט הספרדי. מה אני אעשה עם כל השירים שלי, כן? זה היה הדברים שהוא אמר בזמנו למנשה רבינה, והוא כמעט רצה לתלות את עצמו. איכשהו, אני לא יודע, נגרור רוחות ואני לא יודע מה עושה, יש איזה שיר אחד שבכל זאת הוא ניסה את כוחו באקצנט הספרדי, אבל כנראה שזה לא היה הביטוי שלו. עכשיו בא מלחין אחר, פאול בן חיים, שהוא גם מדבר באגייקית ומזמר באגייקית, ופוגש פה את הפולקלור הישראלי שאליו רוצה להתחבר. למה דווקא לזה? סיפור אחר, אבל לא נרחיב על זה. מה שיותר חשוב זה שנראה את אחת התוצאות המעניינות ביותר שיצאו מזה. לדעתי, אם לא היצירה הטובה ביותר שלו, אז באמת אחת מהטובות ביותר שלו, ולא לחינם בחר בה ליאונרד ברנשטיין לאחד מהתקליטים הבולטים ביותר שלו, והוא כבר בשנות ה-60 המוקדמות הקליט את זה עם התזמורת הפילהרמונית של ניו יורק, וזה הביצוע שאתם תשמעו. דוגמה ראשונה, בבקשה. לחן שהוא שמע כנראה מברכת ספירה.
בדוגמה הזאת עד כאן. אני הייתי רוצה אולי בסוגריים לומר שהטרנד הזה אולי היה, הוא היה, כל המלחינים היו שותפים לו, אבל לא מעט מהם עשו את זה בכפייה. משום שהם הרגישו שזה מה שהחברה מצפה, או נגיד האומנים בישראל מצפים מהם. והטרנד הזה, כמובן שנות ה-30-40 היו גם שנים שבהם הייתה מין אוריינטציה סובייטית ש... צריכים לשרת את הכלל ולמען הכלל וליצור תרבות של העם, וזה גם הביא לידי כך שבאיזשהו מקום המגמה הזאת נכפתה על כמה מהמלחינים, אבל היו כאלה אמיצים שאמרו זה לא אנחנו, כן? לנו יש ביטוי מעצמנו, ואחד מהם היה יוסף טל, שהוא נשאר בארץ, נלחם באומץ כנגד המגמה הזאת. אני רק אזכיר פה איזשהו פפלט שחיברו אלכסנדר אוריה בוסקוביץ' ומקס ברוד, ששם הם הגדירו מה צריך להיות הסגנון המזרח תיכוני. זה ממש היה ז'דנוביזם לשמו, כן? משום שבצורה, הם הגדירו בדיוק במוטיבים כיצד זה צריך להיות, כיצד צריכים להיות בנויים הסולמות, ומלחין שלא כתב בסולמות האלה, הוא כמעט מודע על ידי חברת המוזיקאים. אותם אמיצים, חלקם החתיקו מעמד, חלקם ברחו מפה. רומן האובנשטוק רמתי ברח מכאן. מיכאל וולפה, שהיה אולי המלחין הבולט ביותר בחבורה הישראלית, גם ברח. מה? לא, לא, מיכאל וולפה, ברוך השם נמצא איתנו, כן, סטפן וולפה, כן, דרך אגב הוא קרוב משפחה, דוד שלו, משהו כזה, כן, סליחה, תודה על התיקון, כן, שמגרום עוול למישהו, והוא ברח מכאן, כן, אבל אחד מאלה שנשארו כאן זה יוסף טל, סליחה, אחד מאלה ש... החזיקו מעמד כאן ונשאו את הראש מעל המים ודיברו בסגנון האישי שלהם היה יוסף טל. אתה נמצא על הדוגמה, כן? יוסף טל, שהוא באמת הצליח לכתוב בסגנון עצמי. אבל אני אשמע לכם קטע קטן מתוך היצירה שלדעתי היא היצירה הטובה ביותר שהוא כתב, ובאופן פרדוקסלי היא נוגנה רק פעם אחת בביצוע הבכורה העולמי בשנות ה-60 עם המנצח מיכאל טאובה ויוסף טל עצמו כסולן ליד הפסנתר. זה גם משולב בזה זמר, כן, איזשהו פיוט לסוכות של אלעזר הקליר, וזאת אומרת זה קונצ'רטו לפסנתר ותזמורת עם טנור סולו, וגם כן הרכב הוא מאוד מעניין, ובתוך זה הוא לא היה יכול להתאפק, הוא לא יכול להתעלם ממה שקורה בסביבה שלו, ותשמעו מה הוא כתב. טל. באמת פרגמנט קטן מתוך היצירה ש... זה פיוט לסוכות זה נקרא, כן? פיוט לסוכות של אלעזר הקליר. הוא כתב הרבה, אבל זה הכותר ש... כן. המעניין כאן שהיצירה היא, יש מן ההקלטה מאוד נדירה ונצטרך איכשהו להשיג אותה, ואני באמת חושב שזאת יצירה שראויה לעיון. עד כמה שאני יודע, טל סיפר לי פעם שהיה מישהו בשוויץ שכתב גם איזושהי עבודת דוקטורט. אני רוצה לדלג קדימה פשוט מקוצר הזמן ולראות כיצד השתלשלו הדברים הלאה. אני רק יכול להגיד בקיצור נמרץ במשפט אחד דבר שאפשר להעביר עליו סמינר שלם ולא אחד, אולי אפילו שלושה. כיצד התפתח התהליך האינטראקטיבי בין ה אומן הקלאסי הישראלי, בוגר אקדמיה או בוגר בית ספר למוזיקה גבוה באוריינטציה האירופית, כיצד חלה האינטראקציה בינו לבין המקורות? ואנחנו רואים מהרגע שהתחילו להכיר בזה, היו צריכים בהתחלה קצת מתווכים, וזה היה הקריירה של ברכה צפירה, מי שמכיר את העבודה שלה. המלחינים לא יכלו לשמוע פייטן תימני ולפי זה לכתוב יצירה, הם היו צריכים מתווך שישאיר להם בסולם אירופי את הפיוט הזה. אבל כך היה הדור של שנות ה-30. אם אנחנו קופצים 30 שנה קדימה, כשאבי מעייני, נועם שריף ואחרים הגיעו כבר לשיא הקריירה שלהם, הם כבר
צמחו בתוך האזור הזה. הם כבר חיפשו את האותנטי, אבל הם הגיעו אל האותנטי בצורה הרבה יותר מעניינת, כן? ופה אני רוצה להשמיע דוגמה של יצירה גם כן שבוצעה רק פעם אחת, של נועם שריף, נקראת אפיגרמים לתזמורת, ותשמעו קטע מתוך היצירה כיצד נועם שריף מבטא את הזדהותו, את השתלבותו במרחב שלנו. הקטע זה לא התחלה בדיוק, זה קצת אחרי התחלה, כן? תמשיך, תמשיך. נסתפק בזה. אני חושב שבתוך הפרגמנט הקצר הזה אתם יכולים להבין כיצד בנויה היצירה. יש כאן כל מיני הגיגים חופשיים שהמלחין כותב, ופתאום באמצע נכנסת איזו תזמורת ערבית, אבל אין שם אף נגן מזרחי, תאמינו לי, כן? הייתי בביצוע. יש כאן אימיטציה מוצלחת מאוד, שרק מתזמר עם אוזן כמו נועם שריף מסוגל לכתוב אותה ולהעביר אותה לתזמורת הקאמרית הישראלית. בהמשך זה מופיע עוד פעם עם שירה של הנגנים ויצירה מרתקת מאוד. אני רוצה לסיים, אני אחתה קצת בשמינית שבשמינית, ואולי לסיים בשלב עוד יותר מתקדם. אנחנו עדים היום בשני העשורים או העשור האחרון לתופעה שהפנומן, הפולקלורי עצמו, נכנס ומשתלב בצורתו האותנטית כמות שהוא, בתוך יצירות. אני אזכיר כאן את היצירה שכתב, שאני שכחתי את שמה, כתב מר קופיטמן, ובה הוא משלב את גילה בשרי בשירה, וכמוהו עשו לא הרבה בודדים, משום שלהתמודד עם שירה אותנטית זה לא קל. ואני מרשה לעצמי להציג לפניכם אחת הדוגמאות שאני כתבתי, זה היה אולי הפעם הראשונה שאני ניסיתי לשלב פייטן חזן מזרחי, בנימין מזרחי זכרונו לברכה, שהוא היה אחד מהחזנים המובילים בשנות ה-80, והוא שר כאן את הכתובה לחג השבועות. הדרישה שלי ממנו הייתה חד משמעית, אתה תרגיש בבית, מה שהתזמורת תעשה זה כבר לא מעניין לך, הם ילכו אחריך, אתה לא תבין מה קורה, לא תבין, אבל תשמע מה, אתה תלך קדימה ואני כבר אלביש את הדברים עליך. זה עיבוד במתכונת של עיבוד רגיל, זאת אומרת שיש סולו, והמעבד בדרך כלל נותן את חלקו בארגון הסביבה המוזיקלית מסביב, תזמור, הרמוניה וכו' וכו'. וכמובן כשמנסים לכתוב עיבוד לפיוט במקם רסט, אז זה קצת נועז, כן? איך מסתדרים עם כל הרביעי הטונים, הדרגה השלישית, רק שנייה, הדרגה השלישית המוגבעת והדרגה השביעית המוגבעת, כל זה דבר שצריך לעקוף אותו באלגנטיות, כן? וזה היה פה גם עבודה, קודם כל, טכנית, כן? כדי לבדוק את
נקודות החיבור שלא התנגשו, ואולי יותר מכך, באמת שהתזמורת שמנגנת לא תפגום באווירה המיוחדת שהפייטן חש אותה כשהוא שר את זה, החזן במקרה זה, או שהקהל חש כשהחזן שר את זה או כשהוא שר איתו. הטקסט הוא הכתובה לחג השבועות של רבי ישראל נג'רה, בנוסח ששרים את זה במסורת הספרדית הירושלמית, עיבוד שלי. זה תזמורת הקאמרית רמת גן שכבר לא קיימת היום, היא קיימת אבל בגילול אחר, וזה מתוך הקלטה שעשינו לטלוויזיה הישראלית בשנות ה-70 עוד. הקומפוזיטורית ציפי פליישר, שאני מאוד, שבעצמה יוצרת בעלת משקל אדיר בינלאומי, באמת מציינת שאת נביצור היה חלוץ בסוג העשייה הזאת של השילוב של המוזיקה עם הפיוט. באמת אולי, ואני חושבת דווקא מה שמאפיין אותך, גם יכולת לנתח ולתת אנליזה כקומפוזיטור, וגם לתת אנליזה של אירועים בין תרבותיים עם מוזיקה, ומצד שני גם לעשות מעשה וליצור, שזה שילוב מאוד מרתק. ותכף בעצם זה יפרה אותנו באחת השאלות הבאות, האם באמת מה שעולה מדבריך, שאפשר בכלל לראות שדווקא המוזיקה, יוצרים בתחום המוזיקה הקלאסית, הקדימו לשלב את הפיוט בתוך העשייתם היוצרת והתוססת, בעוד שדווקא בתחום היצירה העממית והפופולרית והרוק, זה היה תהליך שהגיע הרבה הרבה יותר מאוחר. נחזור לשאלה הזאת בהמשך. נפנה עכשיו למר שלמה ישראלי, מהחוג למוסיקולוגיה באוניברסיטה העברית, ואני משערת לעצמי שקולו ודאי מוכר לרבים מכם, מ-30 שנות עבודתו בכל ישראל, ששם גם הוא ניהל את המחלקה למוזיקה, והוא הפיק ועדיין מפיק שורה של קונצרטים במוזיקה אתנית, ג'אז ומוזיקת עולם, ויועץ אומנותי לפסטיבלים שונים, אסכולות, וחבר גם בוועדות בינלאומיות שעוסקות במוזיקת עולם. אני אישית זוכרת שההדהוד של קולו ומגוון היצירות שהוא היה מביא ברדיו היה תמיד מלווה אותי, לפעמים ככה עד כדי דיבוק והקלטות וכו' וכו'. אנחנו שמחים לארח אותך כאן, וממך נשמע כרגע את הפרספקטיבה שלך על כיוונים במוזיקה הישראלית. שלום לכם, כן, זה הקול שלי. תודה חביבה. הפרספקטיבה שלי, בוא נגיד, מתחילה מעבודה בכל ישראל. הרבה פעמים כשמגיעים אלינו, אז זה היה תקליטים, אחר כך זה הפך לתקליטורים,
אנחנו צריכים לצורך הדיווח לציין את שם המחבר. ואז תמיד התהלכה בדיחה בפרוסדורים שמר עממי הוא כנראה עשיר גדול. כי הרבה פעמים היה כתוב שם המלחין עממי. הרבה מאוד מהיצירות האלה בסופו של דבר הסתבר שיש להם מי שכתב אותן, וזה לא צוין בזמנו במקור. ואז הרבה פעמים התהלכתי בפרוסדורים, באותם פרוסדורים במחשבה, מה זה בדיוק עממי, ומה ההבדל בין עממי לאתני, וזה היה עוד לפני שטבעו את המושג מוזיקת עולם, שנטבע אי שם באמצע שנות ה-80, שכמו עוד מושגים גם בעולם המוזיקה הקלאסית, אין לו הרבה משמעות, אבל יש לו משמעות של תיוג על מגירה. ובסופו של דבר הגעתי למסקנה אחת, שמי שכתוב עליו עממי, זאת יצירה שבאותו רגע שדיווחו עליה לא היה ידוע מי מחברה, אבל לא משנה מה מקורה. בעוד שמוזיקה אתנית היא מוזיקה שגם אם ידוע מי חיבר אותה, עצם העובדה שהיא שייכת לקבוצה אתנית מסוימת, והיא מכילה אלמנטים פולקלוריים של אותה קבוצה, אז אני יכול לכלול אותה בתוך הקטגוריה של מוזיקה אתנית, גם אם אני יודע מי כתב את המוזיקה הזאת. ואז התחילו האינטראקציות, כמו שחביב אמרה, אני חבר בכל מיני ועדות בינלאומיות של מוזיקת עולם, התחילו אינטראקציות בין תחנות רדיו שונות, ועלה הנושא של מהו פולקלור מקומי, ומה זה בעצם מוזיקת עולם, אותו מונח שהתחיל להיות רווח בשנות ה-80, ובסופו של דבר תמיד החליטו לא להחליט, כי מוזיקת עולם כללה בתוכה כל כך הרבה אלמנטים, עוד אם תרצו אני קצת אפרט מה זה מכיל, אבל אי אפשר היה להגיע להגדרה מה זה מוזיקת עולם, כמו שאי אפשר להגיע לעוד הגדרות של עוד מונחים. אבל מהשיחות אני רוצה לצטט לכם אינטראקציה אחת שהייתה לי עם חבר, שהוא חבר טוב שלי עד היום, איש בשם זיגביון נדלנד, והוא עובד בתחנת רדיו באוסלו. והוא סיפר לי שהוא מפיק תקליט של שירי ילדים נורווגיים. אמרתי לו, שלח לי תקליט, זה מעניין אותי מאוד, זה נהדר. אז הוא שאל אותי, מה מעניין אותך תקליט של שירי ילדים נורווגיים, מה לך ולזה? אז אמרתי לו, בשבילך זה תקליטים, זה שירי ארץ נורווגיים. בשבילי זה מוזיקת עולם. בשבילי אותי מעניין לשמוע את הכלים שאתם משתמשים בהם, את המצלול של הקול, את המקצבים, את המלודיות, ואת האווירה, גם אם אני לא מבין את המילים. אותי זה מעניין, בשבילך זה שירי ארץ, בשבילי זה מוזיקת עולם, כי זה בא ממך. ואז, בעקבות אותה אינטראקציה, אמר, אתה יודע מה, אני אשלח לך את הדיסק הזה, ואני רוצה שאתה תשלח לי מוזיקה של נעמי שמר, שבדיוק עכשיו, בימים אלה, אנחנו מציינים 3 שנים לפטירתה. ואני שאלתי אותו אותה שאלה, מה לך ולנעמי שמר? אז הוא אמר לי, בשבילך זה נעמי שמר עם כל מה שאתה יודע עליה, על הישראליות שלה וכינרת ושירים שכולם שרים, בשבילי זה מוזיקת עולם. אני מסתכל על זה כמו מוזיקה שמגיעה ממקום ששמו ישראל, בשפה עברית שמצלצלת לי מאוד אקזוטי, מעניין אותי לשמוע איזה עיבודים אתם עושים לשירים שלה וגרסאות שונות, ואיך נשמע הקול של הזמרים אצלכם, בשבילי זה מוזיקת עולם. ומאותה אינטראקציה הגעתי למסקנה שמוזיקת העולם היא כמו המציאות, היא בעיני המתבונן. איפה שאתה נמצא, אתה בעצם מסביבך, אתה לא רואה את המוזיקה כמוזיקת עולם, אלא כמוזיקה שלך. ואתה מסתכל על המוזיקה של האחרים, גם אם הם לא רואים אותה כך, אתה מסתכל עליה כמוזיקת עולם, גם על מוזיקה קלאסית של מקומות אחרים. למשל, אנחנו כאן מסתכלים על מוזיקה הודית קלאסית, כעל חלק ממוזיקת העולם בגדול. בעוד שנגן ומוזיקאי של מוזיקה הודית קלאסית לא תופס את עצמו כך בכלל. אז זה אומר שבן אדם לא מלחין ונגן, לא קם בבוקר ואומר, היום אני עושה מוזיקת עולם. היום אני אחבר, היום אני אנגן מוזיקת עולם, למרות שיש גם כאלה. אלא הוא יוצר מכלול יצירות שנוטלות מהסביבה הקרובה שלו, יוצר את המוזיקה שהוא רוצה ליצור בהשראות האלה, ואנחנו, או אחרים, יותר נכון, ברוב המקרים אחרים, מחוץ למקום שבו אנחנו יושבים, הם קוראים לזה מוזיקת עולם.
ובתוך כל הזרמים האלה של מוזיקת העולם, אנחנו יכולים לכלול כמה וכמה הרכבים, בעיקר נאמר הרכבים בני זמננו, שהולכים לכל מיני כיוונים בתחום הזה של מוזיקת עולם. יש הרכבים שיותר קרובים למקור, אף אחד לא ממש טהור, גם אף אחד לא יודע מה זה טהור, אבל יש הרכבים שיותר קרובים למקור, יש הרכבים שמראש משלבים אלמנטים, למשל להקת בוסטן אברהם, ששילבה יהודים וערבים עם אלמנטים של מוזיקה מכל מיני מקומות, והם שואלים אותם איזה מוזיקה הם יוצרים, הם תמיד יגידו לכם, מוזיקה ישראלית, מוזיקה ישראלית עכשווית, כך הם תופסים את עצמם. יש הרכבים, כמו נאמר יאיר דלל, שחוקר את המקורות שלו, מתוודע אליהם, לומד אותם עד כמה שהוא יכול, ומעדכן אותם. מנגן אותם גם בצורה עכשווית, וגם בצורה שנותנת כבוד למקור, ובכך הוא בעצם מחדש אותו, ומשמר אותו בצורה מודרנית, ומוצאים את התופעה הזאת בהרבה מקומות בעולם, כולל בארצו של זיגביון, שגם שם שלח לי יחד עם שירי הארס כמה תקליטורים של רכבי פולקלור מקומיים, שמשמרים מוזיקה פגנית מימי הביניים ואפילו קודם לכן בצורה מודרנית. והצורה, עוד צורה אחת, יש עוד כמה צורות, אבל עוד צורה אחת, היא כמובן המפגש של האלמנטים האתניים עם עולמות אחרים. כמו שהיה כאן קודם, עם העולם של המוזיקה הקלאסית, עם עולמות, כמו שהזכרתי קודם, של המוזיקה ההודית, יש הרכבים שיוצרים מוזיקה הודית ישראלית, ואפילו יוצרים מוזיקה הודית לפיוטים ולמילים מהמקורות. לדוגמה שם, נורית אופר, למי שמכיר. כך שבעצם אצלנו בארץ, בגלל ריבוי התרבויות, ריבוי האנשים שהגיעו ממקורות שונים, אנחנו מוצאים כאן באמת ים רחב של סגנונות שחיים בכפיפה אחת, חלקם מתערבבים אלה באלה, חלקם לא מתערבבים ומנסים לשמור על, על כמה ש, מקום כמה שיותר קרוב למקור. ובסך הכל אנחנו יוצרים מוזיקה ישראלית. ואני רוצה לסיים את הראייה הזאת שלי, בעצם בראייה הזאת שלנו של המוזיקה הישראלית, אנחנו די ייחודיים. כי שוב, כשאני מגיע לעולם, מגיע לכינוס שעוסק במוזיקת עולם, ואתם יודעים, יש לנו תג וכתוב השם, ולמטה כתוב המדינה שממנה אתה בא. אצלי כתוב ישראל, תמיד ניגשים אליי הרכבים של מוזיקה מזרח אירופית. ואומרים לי, אתה מישראל, בטח תגלה עניין, במוזיקה הזאת אנחנו מנגנים קלייזמר, ובטח אצלכם זה המוזיקה הכי חשובה. אז קודם כל אני צריך לספר להם שני דברים, בקיצור. אחד, שמוזיקת הקלייזמר, המוזיקה המזרח אירופית, היא לא הסוג היחיד של מוזיקה יהודית. ושמוזיקה יהודית מתקיימת בכל מקום שיהודים ישבו בו ויושבים בו. ובכל מקום שהם יושבים בו הם יוצרים מוזיקה שקרובה לסביבה. כך שיש לנו מוזיקה יהודית שבה מגיעה מצפון אפריקה ומגיעה מספרד ומגיעה מיוון ומגיעה מהודו וגם מדרום אמריקה, ובכל מקום זה מקבל את הצביון שלו. ואז אני צריך להגיד, ובישראל אמנם אנחנו מדינת היהודים, אבל אנחנו עושים מוזיקה ישראלית שהיא לא תמיד מוזיקה יהודית. וכאן מתחיל דיון ארוך על מה ההבדל בין השניים, ולא ניכנס לדיון ארוך הזה כאן, אבל השאלות לא פתורות, ובעולם רואים אותנו אחרת מאשר אנחנו רואים את עצמנו, וזה מאוד מעניין לזכור מהפרספקטיבה הזאת של איך אתה רואה את עצמך ואיך אחרים רואים אותך. תודה רבה לשלום הישראלי על התיאור, באמת נותן פרספקטיבה. תכף ננסה קצת ככה להיכנס לשאלות, אבל באמת פרספקטיבה של מוזיקת עולם ומוזיקה ישראלית. עכשיו לדוקטור מאיר בוזגלו, מהחוג לפילוסופיה באוניברסיטה העברית. כפילוסוף, הוא חוקר של ידוע של שלמה מימון ושל סוגיות בלוגיקה, ומתעסק גם בדברים תרבותיים ועכשוויים. הוא גם בין היוזמים והמקימים של קהילות שרות ואתר הפיוט, ועוד הרבה הרבה עשייה בקרן אביחי ומקומות נוספים. הוא גם בנו של הפייטן רבי דוד בוזגלו. ואני רוצה לקדם בברכה את ספרו של מאיר בוזגלו, שיצא ממש בשבועות אלה לאור, ספר עד נכון היום, ושהוא כולו בעצם מגיגים
אולי אפשר לקרוא להם קטעי פיוט, קטעי הגות, קטעי פיוט, קטעי תפילה, קטעי לוגיקה, קטעי מתמטיקה. נראה לי שזה תורת הצירופים של כל אישיותו ויצירתו של מאיר. וממנו אני רוצה רק לומר את המשפט, ללא התפילה העולם איננו רווי. אז מאיר, מזל טוב קודם כל. תודה, תודה רבה. טוב, בהבדל מהחבריי לשולחן, אני לא מקצוען בתחום של מוזיקה או זה, ואני אגיד הגיגים, כמה שייכנס בזמן הקצר שיש. כן, גם אדווין כבר הגיע. כן, בדיוק, אז באמת מספר מאוד, אולי תסתרים. זרמים במוזיקה הישראלית, והשאלה איפה נמצאת המוזיקה הישראלית. אני זוכר שנות ה-60-70 היה 3-4 דקות שהיו מקדישים לחדשות לערבייה אל-מוגרבייה, ואז היה ג'ו עמר היה עושה ישמח משה, טק, נגמר השיר, מתחיל הרומנית. עכשיו, זה לא שלא הייתה עולם שלם של מוזיקה פה בארץ, ואולי דווקא השיא היה אז בבחינות האלה, זאת אומרת, אבל מה, איפה היא נמצאת המוזיקה הישראלית? זאת שאלה. איפה היא נמצאת? היא נמצאת ברדיו? בטלוויזיה? באנציקלופדיות? בחוגים? שאלה, איפה היא נמצאת? עכשיו, אין שום ספק ש... אנחנו רואים בזמן האחרון, וזה עדות, לא סטטיסטיקות ולא זה, בחוויה פשוט, רואים, וגם דיברנו על זה פה, דווקא במסגרת כאן, באמת על רנסנס מאוד מאוד גדול בעולם שנקרא פיוט, וגם הוא לא בגלל איזשהם רשויות או אנשים טובים ברדיו ובטלוויזיה פתחו את הדלת, זה באדישות ובהתעלמות כמעט מוחלטת, הייתי אומר, כמעט מוחלטת, אני עומד מאחורי הדברים, ובכל זאת הסיפור פורץ ופורח. עכשיו אני רוצה כמה הערות למקם את הפריחה הזאת ולראות אותה על רקע קצת יותר רחב. בגדול אני חושב יש תהליך נורא חשוב שהחברה הישראלית עוברת, זה שהיהדות תובעת את מקומה בישראליות. וזה בהמון, מהמון המון בחינות. אם זה בעניין העצום בקבלה, אם זה בחזרה של ארון הספרים היהודי. ויש עניין גדול מאוד שהיהדות רוצה, וזה כמובן צריך למקם את זה היסטורית. הקטע של הצבר החצוף שהוא מחובל לתנך ולאומיות נקודה. ישראליות פירושה יהדות, אני יודע מה זיהוי של יהדות עם לאומיות. אנשים היום לא רוצים לסגור את הסיפור של היהדות, ורוצים להיפתח לכל המרחבים שבעבר הסתירו אותם בשם שלילת הגלות, כחלק ממדיניות ברורה, מוצהרת, לא סודית, לא שום דבר, זה לא היה איזה משהו פה שמישהו היה צריך להסתיר. זה הכל גלוי וברור, והיום היהדות הזאת, או ישראלים או יהודים בישראל, תובעים את היהדות שלהם, תובעים את המקום שלהם. הפיוט הוא רק אחד מהמרחבים האלה, וכדאי להפריד בין מספר רבדים שיש באותה תביעה. אחד נורא עדין, שהוא שונה דווקא מהתביעה הזאת של הזהות היהודית, אני חושב שאפשר לקרוא לו השיבה לתהילים. איך הייתי רוצה לקרוא לו? כאשר השפיץ של הסיפור הזה, גולת הכותרת, זה ההלחנה של שיר למעלות, אסע עיניי להרים, שיר למעלות. זה נראה לי מסמן ומייצג התפתחות וחיפוש מאוד מרכזי בחברה הישראלית. אני חושב שאפשר לזקוף את זה לערעור על הביטחון שלנו האישי בעקבות גל הטרור שהיה, ובעקבות איזה חוותה קיומית שחטפנו כאן, וזה החזרה לתהילים, החרדה שתובעת את מקומה, והניסיון להתמודד עם החרדה הזאת,
מה שחשבנו שאחרי שיצאנו מהגלות ועזבנו אותה, אנחנו סיימנו עם החרדה היהודית הזאת, שיהודי בתור אדם חרד מטבעו, פתאום זה חוזר אליו. אנחנו החרדה הזאת רצינו לעזוב אותה, אבל היא באה אלינו, והחזרה לתהילים, אני רואה אותה כביטוי ותרפיה מסוימת לחרדה הזאת. לא היה אמור להיות בכלל כל הסיפור הזה, לא היה אמור להיות. הזפת האחרונה של 4,000 טילים על, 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 על אדמת ישראל, אני חושב שזה עוד אפילו עוד לוקח זמן מאז שאתה גודע משהו, אתה חורט משהו עד שאתה מגיב. לזה אני חושב עוד לא הגבנו אפילו. אני חושב שזה, שמבת גלים וחיפה וקריית ים, מה, אני חושב שם טילים לזה. זה אני חושב עוד לא, עוד לא, עוד לא ממש, זה עוד לא נראה אפילו, הדמעה עוד לא יצאה בוא נגיד, כן? אתה עוד לא רואה את זה. אבל צריך להפריד את שני הכיוונים האלה אני חושב. אחד זה החיפוש, והשני זה החרדה הקשה שאנחנו נתונים בה, וסוף שלילת הגלות במובן הזה, חיים של חרדה. אנחנו חיים של חרדה בארץ, בתהילים זה אחד מהדברים האלה. אני רק ממש, אני מעט שני דברים אני רוצה להגיד, שבקיצור נמרץ, שהתהליך הזה מלווה בשני דברים, בשני תהליכים חשובים אחרים. אחד, ירידת קרנה של מה שנקרא מוזיקה מזרחית, שהייתה פעם איזה פרונט מאוד מרכזי בכל השיח של כיפוח לא כיפוח. אני מדבר פנומנולוגית, לא, בלי להיכנס עכשיו לסיפור מה מימו, אתם מבינים? אני רק אומר, העלייה הזאת, החיפוש הזה של היהדות, ההתעוררות של הפיוט, היא הייתה בלתי תלויה, אפילו אולי על חשבון הקטע של המוזיקה המזרחית. אחד הדברים המעניינים, דווקא הזמרים המזרחיים, הם לא שרים פיוט. בוא נגיד, אם תיקחו את המובילים בזמרים המזרחיים, בדרך כלל הם לא שרים פיוט. וזה נורא מעניין, הדבר הזה, והיה איזה, לכאורה, קודם כל זה קרוב להם והכל, ובכל זאת הייתה איזה מין השתקה, שילוב מאוד מעניין לפרק אותו פעם, שזה לא כאן המקום לפתוח אותו, אני רק מציין אותו. והדבר האחרון שבו אני מסיים, זה ההתעוררות של הפיוט, מבליט איזושהי שתיקה מאוד מאוד כבדה, איומה אני חושב, בכל מה שקשור במרחב היהודי ערבי. כל הסיפור של הדו קיום במובן הזה של שני קיומים, בלתי חוץ מאיזה דילוגים ריקים כמעט וזניחים לחלוטין מאחד לשני, אבל ששתי הקהילות האלה מנהלות פה בארץ עם שתיקה רועמת מאוד ביניהם, ואני לא הולך לפתור מאחריות לא את, את, את החברה היהודית, אבל גם לא את החברה הערבית, במיוחד לא את המנהיגים שבהם, שכל הרעיון של איזשהו דו קיום נראה להם יכול לטייח איזה מלחמה אחרת שהם היו מאוד מאוד רוצים אותה. אז וזה מהאוניברסיטה ועד עזמי בשארה וכל החבר'ה שלנו. אז הפיוט עם כל המרחבים העסיסיים הערביים שלו, הוא מבליט את השתיקה הזאת ועושה אותה כמעט בלתי נסבלת. כמעט בלתי נסבלת. הדברים ארוכים מאוד, אני לא יכול פה לפרט, אבל כמו שאתם מתארים לעצמכם, ככה הייתי במקם את זה. אז אני חושב שיש, רק לסכם את כל הסיפור, יש באמת איזה, כל הסיפור של החזרה, של ההתעוררות, המוזיקה, הדבר החשוב ביותר שקורה במוזיקה הישראלית, לאו דווקא בתקשורת הישראלית, זה שהיהדות והמוזיקה היהודית טובעת את מקומה, מה שאפשר להכיר בו, היא מכירה בו את התקשורת, מה שהיא לא רוצה להכיר, לא מכירה. היה כנס פיוט עצום שכל הפייטנים מכל העדות התקבצו ללילה ארוך לפתיחת האתר, וכל ישראל הקדיש לזה 5 דקות נקודה. כן, אתם מבינים, זה לא איזה, לא מספר לכם פה איזה דברים. זה, ועכשיו,
למרות שזה הדבר היחיד, אני חושב, המרתק שקורה בתוך המוזיקה הישראלית היום, לא הברזילאית של מתי כספי ולא שום דבר אחר, כבר לא מעניין באותה רמה. אז זה דבר אחד חשוב, אבל אני מציע לפרק בו, יש בו נדבכים, יש בו רבדים שונים שמגיעים מזוויות שונות. וזה גם מבליט דברים אחרים שלכאורה נעדרים בזה, אז גם מה שנעדר חשוב להצביע עליו. אני לא אתייחס עכשיו כדי שנוכל אחרי כן לפתח דיון ושאלות. אני מזמינה את פרופסור אדווין סרוסי, ראש החוג למוסיקולוגיה ומנהל המרכז לחקר המוסיקה היהודית באוניברסיטה העברית בירושלים. אדווין עוסק בין היתר בחשיפת הפיוט במרחב הטורקי ובהבאתו לתודעה של ציבור פיוטים, נגנים ומאזינים בארץ ובעולם, ויש לו תרומה מאוד גדולה בטיפוח של הרבה מוזיקאים צעירים ובהכנסת קו וסגנון חדש לעשייה של המרכז למוזיקה היהודית באוניברסיטה העברית. אדווין. מה השאלה? נשמח שתציג איזושהי פרספקטיבה בככה ב-5, 10 דקות, מה שמתאים לך, ואז נתחיל לפתח את הדיון. פרספקטיבה על הראייה שלך, כיוונים במוזיקה העכשווית. אני רק כדי ככה להכניס אותך לעניינים, אני אומר שאיתן אביצור נתן סקירה שראשיתה הייתה עוד במאה ה-19, והתייחס לנקודת המבט של יוצרים במוזיקה קלאסית על רקע מגמות באירופה, מגמות בארץ ישראל של שנות ה-30, ומגמות שעלו בשנות ה-70, וסיים ביצירות, הדגים גם יצירות. שלמה ישראלי התמקד והדגיש כיוונים שקשורים למוזיקת עולם והגדרת הישראליות בתוך הפרספקטיבה הזאת. מאיר, אני חושבת שהספקת לשמוע. כן. אז אני נחכה לפרספקטיבה. אני יכול לנהל כבר את ה... את הדיון עם מאיר, יקירי. לא, אל תנהל עדיין את הדיון. לא, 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 בסדר. תן לנו איזה כמה דקות. אבל אני יכול להגיד. תן לנו איזה אפילו 5 דקות של ראייה שלך, את מה הפרספקטיבה העכשווית שלך, ואז נתחיל לנהל את הדיון. אני קודם כל רוצה להתנצל בפני הקהל ועמיתיי כאן לשולחן, על זה ש... בארץ קשה לתכנן לטווחים ארוכים, והשביתה שיבשה לנו את המהלך, אז פשוט סיימתי שיעור לפני כ-40 דקות, ודווקא בקורס שפעם היה נקרא באוניברסיטה העברית מוזיקה יהודית, אתה למדת אותו, וגם אני לא הספקתי. והיום הקורס משנת 2000 שאני מלמד אותו, הוא נקרא מוזיקה בחברה ובתרבות היהודית. אז זה כבר אומר כבר משהו על ההשקפה שלי. וסיימנו היום באמת עם הקטע האחרון ששמענו בשיעור, היה קטע של דניאל זמיר, מישהו מכיר כאן, תקליטור חדש שהופיע זה עתה. זה מעניין, כי התלמידה, ואני ביקשתי מהתלמידים להביא, אני תמיד מבקש להביא, גם לקבל פידבק, שמה אצלם נתפס כאקטואלי, כעכשווי, כמסגרת הקורס של מוזיקה יהודית, כיהודי. אז נכון שמדובר כאן בחבורה מוכשרת ביותר של מוזיקאים שהתקבצו ועלי רקע שונה, אבל הם כולם שייכים לתחום המוגדר בחברה הישראלית כדתם. כן? ומה שעניין אותי זה שקטע שמעוצב בסגנון ג'אז של שנות ה-60 פחות או יותר, מה שיש לו מיהודי חוץ ממשהו מהמלוס של המנגינה כביכול, זה שקטע הוא ב7/8. עכשיו אני לא יודע עד כמה הקהל כאן יכול להתייחס לזה, אבל זה סוג של מקצב של משקל, לא של מקצב, של משקל שהוא אופייני למוזיקות שונות, מוזיקות בלקניות, מוזיקות, זה משהו מן האחר, מן המרחבים האחרים. אבל סיפרתי לתלמידים, וכאן אני מתחבר לשאלה, שבמשך כל שנות ה-90 ניהלנו סדנה בינלאומית, שלמה היה חלק מזה, בשם שיח מוזיקלי ים תיכוני, שהוא קשור לחלק מן המהלך, אולי המבוא למהלכים שבאו בשנות ה-2000. עיקר השיח היה באמת כזה מפגש
בלתי אמצעי של מוזיקאים, בדרך כלל במשך שבוע, בתנאי פנימיה, כולל עמיתים מחוץ לארץ, מארצות הים התיכון, שאחר כך זה יתרחב לאזרבייג'אן ולמקומות אחרים, ומין ניסיון למצוא דרכים חדשות. אחד הדברים שהפיינו חלק גדול מהקטעים שהחבר'ה היו מביאים, בעיקר הצעירים, שכולם היו בשבע שמיניות. אז בשנה מסוימת אסרנו להביא קטעים בשבע שמיניות. אבל השבע שמיניות כנראה יש לו חיים משלו, וזה דרך דניאל זמיר, זה חוזר אלינו. אני אומר את זה כלמעשה מטאפורה, זה כאן, אני בכל אופן לא רוצה לענות למה שמאיר אמר. לא, השארתי את הכל במשרד, אני מצטער. אבל שבע שמיניות, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, אז השאלה אם כן שמתעוררת בעניין הזה, העניינים של זהות במוזיקה, אלה נושאים מורכבים ביותר, בכל הדיכוטומיות שאנחנו מנסים להשתמש בשיח שלנו על מנת להסביר תופעות, על מנת להסביר מה קורה, הן לא מספקות את התשובות לשאלות שנשאלות. ואין מה לעשות שהמוזיקה כאומנות, כצורת ביטוי אנושית, יש בה לצד הקבלות לצורות אחרות של תקשורת ושל ביטוי, של בני אדם, יש לה את העולם משלה, את החיים משלה, ואת הניואנסים משלה, ואת הפרשנות משלה, ואת הקונטקסט משלה, גם הקונטקסט של העשייה וגם הקונטקסט של הפרשנות. ולכן המוזיקה העכשווית הישראלית, מה שאני רואה מסביב, ואני דווקא מתעניין בתור שאחד שהולך גם לשמוע קונצ'רט של ג'אז וגם לשמוע את אנסמבל ה-121, שאני לא יודע עד כמה אנשים מכירים כאן. בדרך כלל אנחנו 30-40 איש בקונצרט, כולה. גם היא לא זוכה, למרות התמיכה כביכול המוסדית, היא, אין לה את הקהל שלה, זולת שדולה של מוזיקאים שמתעניינים במוזיקה בת זמננו, מה שנקרא. אז כל המרחב העצום הזה נותן אפשרויות לביטויים שמהווים, אם משתמש בשפה מוזיקלית, פוליפוניה להרבה מאוד קולות. ואני חושב, מאיר, שהפוליפוניה הזאת הייתה קיימת תמיד במציאות הישראלית. המקום הזה הוא מקום פוליפוני פר אקסלנס. הוא דיבר בהרבה מאוד קולות, אבל מה? מלחינים יודעים שתמיד בפוליפוניה יש לפעמים קולות בולטים וקולות לא בולטים. וגם הפוליפוניה תלוי איך אתה שומע את שילוב בין הקולות. וזה נכון, וזה בוודאי נושא שאני מניח שגם איתן ושלמה דיברו, שהרבה מאוד מהחוזק של הקולות, מהעוצמה של הקולות במרקם הפוליפוני הזה, הוא פונקציה של תקשורת, של חשיפה תקשורתית. כלומר, מה שקיים, כאילו המציאות, יש איזושהי מציאות. מהי המוזיקה? המוזיקה היא מה שמושמע באמצעי התקשורת. הדגש הגדול הזה לאמצעי התקשורת, יש לו הצדקה כמובן מתודולוגית מסוימת, אבל אי אפשר לבלבל בין זה לבין חיי המוזיקה בישראל, או חיי המוזיקה העכשווים בישראל. וכשאני נוסע עם התלמידים לנתיבות, ואנחנו מקליטים סליחות נוסח ג'רבה, שרק בג'רבה עשו איזה 1,000 שנה, ואנחנו רואים ישראלים צעירים, אנשים שנולדו, חונכו, חלקם אפילו היה בצבא, למרות שהם שוב שייכים כביכול ממכינת הראייה של המרכז אל הפריפריה כחרדים, מתבצעים סגנונות מוזיקה שהם מיוחדים במינם, ואפילו יש מאמץ לוקלי, מקומי, לא ממוסד, זה לא בא ממכון בן ליר ולא בא מהאוניברסיטה העברית, של שמירה על כיסים בפוליפוניה הגדולה הזאת, שכשאני חזרתי לנתיבות לפני שנה, אחרי 30 שנה מהפעם הראשונה שהקלטנו, אני נדהמתי ממה ששמעו אוזניי. זאת אומרת, כנגד כל התזות שיכולתי להעמיד מירושלים, מה אני אמצא כעבור 30 שנה בחיי המוזיקה של נתיבות, אז מצאתי דברים שהם לא רק המשכיות, אלא העצמה של תופעות שחשבנו לפני 30 שנה שיעלמו. אבל במקביל, שמענו שאותם אנשים שעושים סליחות,
אז הם המשתגעים על שרית חדד. זאת אומרת, הפוליפוניה הקוגניטיבית שלהם נותנת מקום לביטויים שמבחינת הבמה האינטלקטואלית כביכול נתפסים כניגודים או כשייכים למרחבים שכאילו אף פעם לא נפגשים. כך אני רואה גם את המרחב של הפיוט שללא ספק תופס מקום מרכזי, אבל באמת תופס מקום מרכזי כי הייתה דחיפה רעיונית של מספר אינטלקטואלים, חלקם עומדים כאן על הבמה ואני נכלל בתוכם, אני לא אתכחש לאשמתי, שהביאו באמצעים, סליחה שאני מדבר כמרקסיסט, אני לא מרקסיסט, אבל באמצעים כלכליים ובכוח של שיווק מסוים, רפרטוארים מסוימים שאו שהיו רדומים בזיכרון או בספרים או בהקלטות בפונוטקה הלאומית, אלא גם צימו תופעות שממילא היו קיימות ומי יודע היו פורצות החוצה עם קהילות שרות ובלי קהילות שרות. כלומר, העיקרון כאן זה שתרבות עובד כמו כל דבר בטבע. כן, שום דבר בטבע לא נעלם, הדברים משתנים, כן? אנחנו יכולים לשרוף נייר, אז הוא יהפוך לאנרגיה, יהפוך למשהו אחר. ולכן אני לא רואה את הדברים בצורה כל כך דיכוטומית, כל כך חד משמעית של הנה פעם זה היה ככה והיום המציאות העכשווית היא אחרת. אני רק אומר שהקולות בפוליפוניה הגדולה, הבלנס ביניהם, כאילו בסטודיו מישהו הוריד כמה כפתורים והעלה עוד כמה כפתורים. וזה מה שאנחנו שומעים במרחב כיום. דרך אגב, דברים מדהימים קורים במוזיקה אומנותית ישראלית בזמננו, שגם היא מנהלת שיח עם רבדים בזיכרון המוזיקלי של כל מלחין ומלחין, שלא כל כך עסקו, וחבל מאוד שדווקא לביטוי ה... מה? אין לי כאן תקליטים, לא אמרו לי לבי, וזה... מה? כן, כן, בוודאי, יש מלחינים, יש פה ציפי פליישר יושבת כאן, ויש אפילו, כן, אבל יש באמת דוגמאות אחרות, רון בייברג ונשים, אני לא רוצה כאן לתת הרבה שמות, כי אז אני אהיה בייס, כמובן, מה? איתן שטיינברג יבוא וידבר, שלא לדבר, עכשיו, שלא לדבר על אנשים, שבאו אלינו ממחוזות אחרים וחיפשו את הזהות הישראלית שלהם כאן, חלק שמענו בסדרה וזה על מאגרים, אני שיצא לי הזכות העצומה, וזה אני אסיים את דבריי, הזכות העצומה להיות בצומת מסוים בתולדות המוזיקה הישראלית של קבלת העלייה מברית המועצות, כולל הקבלה של העולים מארצות האסלאם של המרחב הסובייטי, שהביאו איתנו מוזיקאים נפלאים, אוצרות מוזיקה נפלאות, כולל גם גישות מודרניות ממש, לא רק מוזיקה אתנית תאורה, אלא גם גישות הוראה, פדגוגיה, ואז באוניברסיטת בר אילן בשנות ה-90, יכולנו לעזר באנרגיה העצומה הזאת שהגיעה אלינו, על מנת לפתוח בתהליך שמאפשר לנו כיום להרים מופע של מוזיקה טורקית או ערבית עם נגנים ישראלים, חלקם הגדול גם אשכנזים שנולדו, גדלו וחונכו בארץ, והם ברמה הגבוהה ביותר. לפעמים אני חייב לומר ברמה גבוהה ביותר מהמוזיקאים המקורים שעלו מארצות האסלאם. אבל כפי שאמרתי אז, ובזה אני מסיים, כשקיבלנו את התמיכה, איתן בוודאי זוכר את התמיכה הכספית האגדית אז בזמנו ממשרד החינוך, אז הגורמים שמימנו אומרים, אנחנו רוצים, איך אומרים, תעשה לי מופע. תעשה לי מופע בעוד שנה, אני רוצה להביא את השר ואת חברי הכנסת וזה, ולהראות להם, אמרתי לו, ידידי, אני לא עוסק במופעים. התהליכים האלה הם תהליכי אינקובציה שלוקחים דורות. אז תן לי לעבוד, תן לי להתחיל, אני לא עושה שום מופע, אל תביא לי שום שר, שום חבר כנסת, שום מהלך ממסדי, התוצאות אנחנו נראה. ואכן עברו 20 שנה, שזה קצת פחות מדור, ואנחנו כבר רואים את התוצאה של המהלך הזה. אני אישית נוטה לראות את זה גם בצורה דיאלקטית, כלומר,
אני לא דווקא, הרי כמו שגם הרציתי פה, נדמה לי שזאת הייתה הרצאה בכנס של הסדרה שעברה, שבו הרציתי על כך שדווקא באופן דיאלקטי, הפריפריה היא דווקא זאת שמשמרת בצורה, את הקולות האותנטיים, זאת אומרת, דווקא מנקודת המבט של ירושלים ותל אביב, לפעמים הדברים, אתה חושב שהם נמחקים, ודווקא בפריפריה, איפה שיש סימטריה, בין קהילת זיכרון ובין קהילה טריטוריאלית, אז הרבה פעמים יש הרבה, המסורות הרבה יותר ממשיכות לחיות בצורה שלמה ומלאה, והזימון שנוצר עכשיו בתרבות הישראלית הוא דווקא ביכולת לקשור קצוות כרגע בין מרכז ופריפריה, זה הזימון שמוסדות, קרנות וכולי פתאום כאילו כן הולכים לשמוע וכן עושר את הסרקולציה והזנה הדדית אולי יותר מאי פעם. האם אפשר, אלינו כמה נקודות וכמה שאלות, האם באמת אדווין דיבר על המשכיות והעצמה, האם הנושא של מוזיקה מזרחית, אני שואלת, האם הוא הגדרה מבפנים או תיוג מבחוץ? אני נוטה לדעה השנייה, אני חושבת שזהו תיוג חיצוני ולא הגדרה מהותית או לא הגדרה פנימית שמישהו ניסח לעצמו. הצעתי גם מקודם שבעצם מבחינת הרצף היפה שיוצא כאן בדיון בין כל המרצים מה ששמענו, בולט מאוד שיש איזשהו קו שבו עשייה של מוזיקה מודרנית ששאבה ממקורות המוזיקה הקלאסית הלכה יותר מוקדם אל הפיוט, והגל הזה שב וחוזר עכשיו. הייתי רוצה גם שננסה רגע להתעקש בעניין ההגדרה של מוזיקת עולם, אם אפשר בכל זאת לנסות להפוך אותה קצת יותר מפוצלת, איזשהו דיפרנציאציות בתוכה, האם אפשר להבחין בין האפקטים של מרכיבי זהות, מוזיקה וזיכרון בתוכה. אחד הדברים החשובים שגם עלו מדבריו של מאיר, היה השלט הפער בין הייצוג ברדיו ובמציאות. האם אנחנו מרוצים? אולי נתחיל מהשאלה הזאת, ואז נעבור לשאלות הבאות, אין לנו כל כך הרבה זמן, כל השאלה של יהדות וישראליות ושלילת הגלות מרחצת מעל כל הדיון, גם התיאור של מה שקורה במזרח אירופה עכשיו, עם קלייזמר, זה גם איזשהו סוג של רנסנס. אז אולי ננסה רגע להתחיל בשאלה של האם אתם מרגישים, אולי אני אפילו, בוא נאמר, אני אהיה לארג'ית, אני לא אשאל אתכם האם אתם חושבים שיש פער בין הייצוג ברדיו ובמציאות, אלא אולי אפילו אני שאלה, האם יש לכם איזשהו ויז'ן, איזשהו תקווה, שמשהו, כי ככה זה אנחנו לא עסוקים בביקורת, אבל מתוך התקוות נוכל לראות אם יש משהו שכולנו איכשהו היינו רוצים לחתור עליו, לאיזשהו שינוי נוסף ברדיו, ברדיו, בערוצי הרדיו, ברדיו המלאכתי. זו שאלה כבדה מאוד, משום שיש לה המון היבטים, משום שמה אנחנו יכולים לרצות, ההיסטוריה עושה את שאלה, אם אנחנו נפעל או לא נפעל, ויש דברים, מה? כן. אני חושב שמתוך ראיית העבר ניתן גם כן לראות מה ניתן לחזות במידה מסוימת מה יהיה בעתיד ולאן התהליך הזה יוביל. קשה לי קצת, אני לא רוצה לחתור בהשתתות, כן? אני שחרב בית המקדש, אז אבל בכל אופן, לפעמים ההסתכלות על מה שקרה, זה מראה לנו את הכיוון לעתיד. הייתי מתחיל עם מושג שאדווין טבע כאן, וקרא לזה פוליפוניה. אולי ההבדל בין המצב לפני 50 שנה למצב היום, זה שאז לא הייתה פוליפוניה. אז היה מונודיה שכל אחד שר בפינתו שלו. והיום מתחיל תהליך של שילוב קולות. תהליך הפוליפוני מתחיל להיבנות לו היום, אבל בוא נגיד 30 שנה אחרונות. ההידברות או האינטראקציה המוזיקלית או האינטראקציה התרבותית הכללית בין מה שאנחנו קוראים ואני אומר את זה עוד יותר בהסתייגות ממך, תרבות המזרח, כן? למה תרבות המזרח לא יודע, אבל ככה אנחנו קוראים לזה, לבין תרבות המערב בתוך ההוויה הישראלית, זה תהליך של היכרות הדדית שממש התחיל בשנים מאוחרות מאוד. משום שכבר פעם היה איזה דיון שמאיר ואני השתתפנו בו, שבו מישהו דיבר על פריצת הפיוט, או פריצת המוזיקה של הפיוט אל עולם התרבות הישראלי. לא הייתה פריצה. כל אחד חי לעצמו וחיים עשירים מאוד, כן? אני הבאתי כיתות,
תראי, למה אנחנו קוראים פריצה? זאת אומרת, יש איזשהו קיר שהיה בין רבדים שונים או בין פינות שונות בחברה הישראלית, שהוא נפל באיזשהו שלב. לא, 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 אני לא מדבר כרגע, לא, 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 אני לא מדבר כרגע. אני אספר סיפור מאוד מפורסם. יהודי מינוכין בשנות ה-50, בשנת 1957, נדמה לי, הגיע ארצה ואיזשהו אחד מה... פעילים הבכירים של המפלגה הדתית לאומית שהיה זה היה אחראי, נדמה לי שאפה היה כבר סגן שר, אבנר חי שקי, נדמה לי שהיה זה היה כבר סגן שר, הוא לקח אותו לסיור בשכונות של ירושלים, והראה לו מה קורה שם בבתי הכנסת הספרדיים, מה זה שירת הבקשות, ויהודי מינוכין אמר לו, תשמע, יש פה עולם, יש לכם אוצר, אתם לא יודעים מה יש לכם פה, וזה ילך ויעלם אם לא תעשו עם זה משהו. לא עושים עם זה משהו, והם מבצעים שם בחיל והתפתח בפני עצמו. זאת אומרת, אני חושב שההבדל בין שנות ה-40 לשנות ה-70-80, הוא שבכל הדורות האלה, כמעט שני דורות, כל אחד ואחד התפתח בתוך הנישה שלו, והתפתח, אני חושב אפילו בצורה מאוד מעניינת, כן? אני יכול לספר לכם על מופעים שמאוד שהדהימו אותנו, כן? הגיע זמר בלתי ידוע, סליחה. טוב, אז אני רק אסיים בזה, ואני רוצה, אולי זו אנקדוטה שהיא משקפת את המציאות כאן. זה היה בשנים שנות ה-60, הגיע זמר בלתי ידוע ארצה, סמי אלמוגרבי, בלתי ידוע, כן? בלתי ידוע למי? לרדיו. בלתי ידוע לחברה הישראלית. אבל כשהוא הופיע בבנייני האומה, בקושי היו מודעות, ואנחנו עברנו כמה, זו קבוצה של אנשים, ליד בנייני האומה, אלפים זרמו לשם, אנשים ישבו על המדרגות. זאת אומרת, זאת תרבות חיה ונושמת ומתפתחת, אנשים הובילו אותה, עד שאנחנו זכינו להפיל מחיצה מסוימת וגם להקים אותה. ואני מקווה שהתהליך הזה גם ימשיך גם הלאה. תודה. שלום. משתדל מאוד לקצר כדי שנוכל לשאול עוד שאלה. אז אני אקצר, שאני אתייחס לרדיו. אני אתחיל בשני סיפורים, ואין לי למעשה שום מסקנה. הסיפור הראשון הוא סיפור שקרה לי, שעליתי על מונית, והרדיו במונית היה מכוון על אחת מהתחנות הפיראטיות שמשדרות מוזיקה מזרחית, אני לא יודע מה זה מזרחית, בדיוק תכף תבינו למה. ובדיוק כשנכנסתי, הקריין אמר, עכשיו אני רוצה לקחת אתכם למזרח הכי רחוק עד למרוקו. ואז פתאום תפסתי, רבותיי, המזרח הרחוק הרי אצלנו זה המזרח הרחוק, ומרוקו זה ממערב לנו, כמעט כמו שהודו היא ממזרח לנו, מרוקו היא ממערב לנו, ואנחנו במזרח התיכון, יש לזה משמעות, אנחנו באמצע המזרח, בליבו של המזרח, כפי שהוא נתפס בידי התרבות המערבית. באותו רגע גם חשבתי, אותו קריין גם התייחס לתרבות שהוא מציג בעצמו כאל מוזיקה שבאה מרחוק, לא כאל מוזיקה ששייכת לנו כאן. זה מוזיקה על המזרח הכי רחוק ממרוקו, ושומעים מוזיקה עם מוטיבים מרוקאים, אבל בעברית, מוזיקה שנוצרה בישראל, זאת בכלל, זאת אפילו לא מוזיקה מרוקאית. לפי מה שאמרתי קודם בעשר הדקות שלי, זאת מוזיקה ישראלית לכל דבר, ואין שום סיבה לדחוק אותה לאיזה נישה של מזרחיות כלשהי שאין לנו זמן לדון בה, או כל סטיגמה אחרת. למעשה, הרדיו לא יכול לשקף את המציאות. זה גם בעיות של תקציבים, תאמינו לי. אני, כמי שעבד ברשות השידור, יודע שאני ביקשתי הרבה פעמים לשדר, להקליט קונצרטים של מוזיקה שנחשבת לא אמצע הדרך. מוזיקת עולם וג'אז ופיוטים ומוזיקה עממית וכו'. ולא תמיד אמרו לי, תשמע, יש שעות נוספות לטכנאים, כך וכך שעות מוקצבות. קודם כל עושים את הדברים שהתחייבנו אליהם מראש, קודם כל סדרות קונצרטים, סדרות של דברים ידועים, אחר כך נתפנג לדברים שלך. אז צריך קודם כל שמישהו יקבע סדר עדיפויות, שהדברים האלה, האזוטריים... אבל זה לא רק אתה, זה לא שלך, זה לא שלמה ישראלי. לא, אני כמשל. שהדברים האזוטריים האלה צריכים להיות בקונצנזוס, והם חשובים לא פחות ואפילו לפעמים הרבה יותר מאשר לשדר קונצרטים אחרים.
ודבר נוסף, אני פרשתי לפני כשנתיים מרשות השידור, פרישה מרצון. אני בתוכניות שלי לא רוצה לדבר על עצמי, אבל נהגתי לשדר הרבה מאוד מוזיקה על כל גווניה. וכשפרשתי, שאלו אותי אנשים, גם מאזינים וגם קולגות, מי מחליף אותך? הסתכלתי ימינה ושמאלה, אף אחד. זאת אומרת, ברשות השידור, מה שקרה זה, לא הייתה אף פעם איזושהי ראייה מלמעלה על מה צריך לשדר. לא אמרו, אתה חייב לשדר מוזיקה כזאת וכזאת. אבל בשאלה לעתיד שאלתי, אם עכשיו, נגיד שהיינו מתדיינים בסדר יום ציבורי, תיאורטי, אז מה לפי דעתכם יכול לעמוד על סדר יום ציבורי מבחינת הרדיו? אז הסוף של הסיפור הזה הוא מה יכול לעמוד על סדר יום הציבורי. כי המסקנה שלי הייתה שמישהו שמגיע לרדיו, נותנים לו פתח לבטא את עצמו ואת מה שמעניין אותו. ואף אחד לא בא ואומר, צריך לשדר כך וכך וכך וכך, אלא רק בדברים מסוימים. אם אני בא ואומר, צריך לשדר את הברירה הטבעית ושידור חי, אז אומרים, אוקיי, זה שלמה, יש לו פריבילגיה שהוא יעשה את זה. אבל ברגע ששלמה הלך, אף אחד לא יגיד שצריכים לשדר את הברירה הטבעית, כי זאת לא חובה אם אף אחד לא בא ודורש את החובה הזאת. צריך שתהיה ראייה מערכתית מלמעלה על איזה סוגי מוזיקה ואיזה סוגי תרבות חשובים לנו, ולהדהד את כולם, אם ניקח את למשל האולפן של אדווין, להדהד את כולם במידה שווה, כי ככה אם אנחנו לא רק משחקים בפיידרים, אלא מוסיפים הדהוד על, על הערוצים, אז רשות השידור היא ההדהוד הזה, והיא צריכה להפעיל אותו על כל הערוצים. רק שתמיד היה, תמיד שרו ורק עכשיו נשברו המחיצות, מייצר איזו תחושה של סימטריה, פה שרו, פה שרו, ופה שרו, ועכשיו, גם עכשיו, נשברו המחיצות, וכאן יש איזו הומוגניות מסוימת. זה לא הוגן, לא הוגן, זה לא מתאר את הדברים כהווייתם. הקנה של התזמורת האנדלוסית, הוא עבד בזבל, והוא עובד בזבל, וכששולמית אלוני ביקשה להקים, הסכימה לאשר להם להקים בתנאי שהם יכללו עשרות נגנים רוסיים, כן? אז בואו, אלה שערו ואלה שערו ואלה שערו, אז יש לך אומנות לעם שהיא מביאה את העם, את האומנות מהמרכז לפריפריה, בשום אופן לא הפוך. יש פה תקציבים, יש פה מדיניות, יש פה דברים ספורים, מוגדרים, עם שומרי סף, מה זה מחויבים? חבל על הזמן, אתם מבינים? זה לא איזה... בוא אתה תזרום מה שנקרא ותן לעצמך ללכת, ויש כאלה שיש להם את הרדיו הממלכתי ויש כאלה שיש להם רדיו פיראטי, אז פה שערו ופה שערו, רק שזה נקרא פיראטי וזה ממלכתי. חבר'ה, הדברים זה באמת להחמיץ את היער, להגיד איזה תמונה ככה, איזה מה החזון. כן, החזון הוא באמת שכל ישראל יהיה כל ישראל, זה החזון כשמו. לא, ולא צריך... בכף אתה מתכוון. כן, יפה, תודה. כן, שכל ישראל, תראה, יש תת חזון. תת חזון, ואני לא מקבל אותו. זה חבר טוב שלי, אמר לי, תשמע, מה ששלהם, שלהם, אתה לא תצליח לקחת להם כלום שלהם. יש פה מעוזים ברורים. אתה רוצה, או שתקים כמו הרוסים, רדיו רוסי, או שתקים רדיו של שס, או שתקים רדיו של זה, וזה של האשכנזים הנחמדים החילונים, תעזוב להם, הם לא ייתנו לך להיכנס, תשאיר אותם שם, תקים את שלך, ובוא תקים את שלך, עכשיו תקים את שלך, עכשיו תת חזון הוא זה, תקים את שלך שזה באמת יהיה כל ישראל אחד, אבל אם כבר לחלום, אז שכל ישראל הוא יהיה כל ישראל, לא צריך את זה, שבאמת זה יהיה כל ישראל, בצורה הפשוטה ביותר, בלי עוד ערוץ, יותר מדי ערוצים יש, וגם הממלכתיים במיוחד צריכים באמת להיות ממלכתיים ולא להתחזות כממלכתיים ולהתנהג כלא ממלכתיים. נעצור כאן. טוב, אני אקצר. אני נפעם כאן מן האוססיה של כולכם עם רשות השידור. סלחו לי. לא, זאת השאלה הראשונה. כן. לא. זה לא אובססיה, זאת השאלה פשוט. נעבור לעוד שאלות. כן. אנחנו לא מבינים את הדיון שלנו. תראו, אז יש רשות ויש שידור. זאת אומרת, יש גם הרשות לשדר. וזה נכון שהמצבים הולכים ומשתנים. במצב שיש רק שני ערוצים למדינה, שני ערוצים ממלכתיים, זה כל מה שגלי היתר משמיעים,
זה חייב אחריות, וזה יצר מצב שהיום הוא כלל וכלל לא קיים. אני לא מדבר על ערוצים פיראטיים, אני מדבר על עשרות ערוצים ממלכתיים בטלוויזיה וברדיו, שאינם מהווים תמיד כל אחד, יש כאלה שהם כל אחד, יש כאלה שהם יותר רב קולים. אני לא זוכר מתי שודר קונצרט בערוץ אחד, סליחו לי, כן, בפעם האחרונה, אני לא זוכר מתי זה היה. זאת אומרת שגם הערוצים הממלכתיים, שפעם כן היו משדרים, היום לא משדרים. אז לכן, קונצרט של מוזיקה כמובן קלאסית, מערבית, אז לכן אני לא כל כך חושב שהמצב עד כדי כך מעוות, כי משקלו של רשות השידור בתודעה ובעשייה המוזיקלית ובמה שאנחנו קוראים the soundscape, זה מילה שעדיין אין לנו בעברית, אבל המרחב הצלילי הוא כמעט בטל ב-60, כולל עבדכם הנאמן, שכל עוד שלמה היה עוד שמע את שלמה, עכשיו גם את זה מה לשמוע, ושומעים דברים אחרים, שלא לדבר על היום, מאיר, שאפשר לשמוע כל תחנת רדיו בעולם גם דרך האינטרנט, כל תחנה. אני שומע עכשיו טנגו בתחנה בבואנוס איירס, וזה פעם לא יכולתי לשמוע, ממש חוזר לזיכרון שלי. אז לכן העניין צריך להיות, לי יותר חשוב מערכת החינוך ולא מערכת השידור. השאלה אם כל ציבורי, השאלה אם אין איזושהי תופעה שכל דומיננטי במרחב ציבורי, שהקודים הלגיטימיים של התרבות משעתקים את עצמם במרחבים, בכל המרחבים שהם קשורים לכל ההגמוני, ואז רדיו וחינוך, זה למעשה תמונות של אותו דבר. נכון. אי אפשר עד כדי כך לעשות את ההבדלים האלה. הם לא עד כדי כך מסודרים. אני חושב שהחינוך הוא עדיין יותר הגמוני מאשר ערוצי השידור. זה כאן נראה לי שוב. זה יכול להיות, כי שברדיו מעורבים בעשייה של רדיו אנשים יותר צעירים. אני רוצה יותר קשובים גם להתרחשויות. ובכל אופן, זה נכון, תראו, שלמה תיאר את זה נכון. גם צריך להבין, שוב, אני לא אבוא לכאן על תקן של הסוציולוג על השולחן הזה, אבל גם יש ארינה, יש איך אפשר להגיד, מרחב ציבורי שבו כוחות שונים נלחמים, ולכן העיצוב זה תלוי לפעמים ברמה של האורחים היחידים שהם קובעים טרנדים מסוימים. דרך אגב, זה מתקיים בכל ארצות העולם, זה לא דבר ייחודי למדינת ישראל, וכל המאבק הזה על ההגמוניה הוא מאבק תמידי של כל חברה, זה לא משהו שקורה רק לנו. טוב, אני והפיזור, לא, סליחה, אבל הפיזור התקשורתי עם האפשרויות, אני לא מזלזל בזה שהיום יש לך אפשרות לבחור את מה שאתה רוצה לשמוע, ולא מה שמוכתב לך מתחנה אחת או שניים שמשודרות, ויש בזה שינוי משמעותי. אני לא רואה את זה בחינוך. כן, אז אני אומרת רק שהכל ההגמוני משכפל את עצמו, ויכול להיות שבאמת ברדיו יש יותר ציסה. ובחינוך, אני חושבת שבאמת צריך להקים ועדה ציבורית לחינוך חדש, לסדר יום ציבורי חדש בנושא החינוך. אני רואה שאנחנו מתקרבים לסוף הזמן, לא נוכל להציע עוד שאלות. אני רוצה להגיד רק שתי אנקדוטות לגבי הרדיו. אנחנו צריכים לזכור, רק להזכיר קצת היסטוריה, את מהפכת הקסטות, איך מכיוון עוקף ומתוך התנאים החומריים שפתאום הייתה המצאה של הקסטה, איך בעצם נוצרה בסופו של דבר גם המהפכה בתוך הרדיו. דבר שני, זה נראה שכאילו היום העקבות של המהפכה הזאת עברו, היום זה מורגש ממקום אחר, משהו אחר לחלוטין. אני נוסעת מבאר שבע לירושלים די הרבה, ברגע שאתה מגיע לסף ככה של האזור של צומת מסמיע, אתה מפסיק לקלוט את 88 FM, וככל שאתה נכנס לכביש הזה בין לכיוון הדרום, כל מיני, מין איזשהו משל כזה על המציאות בישראל, כל מיני תחנות אלומות, ערביות וכו' וכו'. ואז מישהי הרבה אמרה לי, מה את לא יודעת, יש איזשהו קוד סודי שבקיבוצים מתחברים דרכו ל-88 FM. בקיצור, עכשיו זה כבר הפך לסיפור, איפה קולטים אותך? זה המשל הבא. תודה רבה לכם, וניפגש במושב הבא.